הסצנה לא עובדת, ואני לא יודעת איך לשפר את זה. אולי בקטע כשהיא יוצאת החוצה, הם צריכים לרקוד. כן, ונשים להם מוזיקה. ובסוף הריקוד יהיה להם רגע כזה, ואז הוא ינשק אותה. כן? זה הופך את הדמות להרבה יותר נועזת. וזה מה שהיא רצתה. כן, אבל כשאתה אומר כשהוא ינשק אותה, אז אני בעצם קולטת שאתה תנשק אותי. בסדר, רק הדמיונות, זה לא אנחנו. ככה זה משחק. כן, אבל אתמול עם הדבק? חשבתי שרק אני הרגשתי את זה. גם אני הרגשתי משהו. מה הרגשת? אני לא ממש יודעת. אוג, מה קורה? היי, מה הולך אחי? בסדר. אני מפריע או משהו? אנחנו בדיוק באמצע הסצנה. את יכולה לעשות הפסקה רגע? קרה משהו? תקשיבי, אני הבנתי שהייתי לא בסדר. באיזה עניין? שלך ושלי. מה קרה פתאום? הבנתי שנשארת בכנען רק בשבילי, ואני אפילו נתתי לך הזדמנות. כל הזמן רק דחפתי אותך כמה שיותר רחוק ממני. ספר לי על זה. אז רציתי לדעת אם אני יכול לתקן את הטעות ולהזמין אותך לדייט. רק שנינו, כמו פעם. מה היום? אם לא מתאים היום, אז נמצא פעם אחרת. לא, לא, זה בסדר. רק תגיד לי איפה ומתי. Oh.